אחנה על רבק. בואי תראי יסמין, ארגנתי פה מקום, משהו בן זונה. רק זרי פה במדרגה. שנייה, אני ארד למטה, אני אכין לך משהו לשתות. פוצץ לך את המנוש. וואו! נו, אז מה את אומרת? אני לא יודעת. לא נראה לי שאני מוכנה. וואו, וואו, בו. אין לך מושג מה אני הולך לעשות לה. אני הולך לפתוח לה את התחת. אני שומעת אותך, כן? נו, בחיית רבק, מה את רוצה? לא מדבר עליך בכלל. חוץ מזה... לא, לא, פשוט לא מתאים שתצלח לך עליי ככה. לא בקטע שיחלוך, פשוט אמרו לי את שחררת. אז... אבו, תביא, תביא את הפוח, חי כפר, עין. אופסה, תודה. אבל אני מרגישה לא כל כך בנוח עכשיו. תחזיק לך. מה העניין? מה קרה? אני לא יודעת, אני מרגישה שלא נסים לגעת בי. לגעת בך? מה זאת אומרת לגעת בך? מה הכוונה? איזה ציצים! היי, אוו, היי, היי! אבו אומר ש... אבו אומר ש... יש לך אחלה שדיים. אחלה שדיים, אה? אתה האמת, צודק. צודק. אתה רוצה להגיד לי משהו אולי? את מוצאת חן בעיניי. אז בוא נזרום, אולי. איזונה! איזונה? את זונה? אני זיין אותך! פה עליי! יבת זונה!